סבתא ברונילדה. הייתה אישה רבת פעלים. אשת חיל. אישה ממש צדיקה. כולנו נתגעגע לסבתא ברונילדה. מי ייתן והאל יניחנה בגן עדן. יהי זכרה ברוך. היא השאירה לי ערכים, מסורת, מורשת, 30 מיליון! כן! שמע, אפי, אני לא מאמינה שסבתא שלך הייתה כל כך עשירה. והכל הלך אליך. כן, אבל מה את שותה? את לא בהיריון או משהו? אוי, מצחיק. טוב, חבר'ה, יש לי כמה דברים להגיד שהכנתי. מאוד חשוב לי. מירקי, חברים יקרים, כולנו פה. חבר'ה, אני ביקשתי לא לצחוק, באמת, אני בחור רגיש, ברצינות. חברים יקרים, כולנו פה ביום עצוב חוגגים את המוות של סבתא של אפי. ואיזה מוות! איזו יציאה גרנדיוזית! סוף סוף היא מתה. אני חושב שהפיליפינית שלה לא תשכח את הלילה הזה. גם מכונת העשן שהבאתי הוסיפה לדרמטיות של האירוע. אין ספק, היה שווה לחכות. כמו פרפר שמחכה לאביב. אין ספק שהיא הגיעה למקום טוב יותר. 72 בתולות יפצו על 72 השנים שסבלה מפקקת עורקים. אני מאמין שמותה ליכד אותנו והפך אותנו לעדר, כמו אנטילופות חסונות, יחדיו. הלילה הזה יהיה הלילה הטוב ביותר בחיים שלנו. נרים כוסית! טוב. לחיים, לממון, ל-30 מיליון!